ערב טוב רוני. ממש כאן, בחדר הזה שמאחוריי, נמצאת אקדמיית רנטיסי, בית הספר הגבוה לשהידים של גדודי החמאס. בבית הספר הזה, הנחשב לקיימברידג' של השהידים, עוברים התלמידים אימונים ומקבלים את ההכשרה הנדרשת. הצטרפנו אליהם כדי לחוות יום בחייו של שהיד. שלום לך. שלום. למה אתה רוצה להיות שהיד? כי כל החברים שלי היו שהידים, ובגלל זה כבר אין לי חברים. וחוץ מזה, כמה אפשר לשבת בבית? הייתי חייב לצאת קצת החוצה, להתפרק. וגם אף פעם לא הייתי בתל אביב. עבר! to be quiet, כולם ישנים. הסכמה! וואקבר, הסכמה! יאללה דוך! יאללה, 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 יא זריז! יאללה, יא שבאב! יאללה, יאללה! עוד לא שתיתי שוק לפלט. عمي نايم قاعدين لك يلا عليك في تشوكك في الصيدليه يلا عليك كده على ابوك. הקורס מחולק לשני חלקים, עיוני ומעשי. המשמעת בקורס מהמחמירות ביותר. ג'באר! כאן? מוחמד! כן. מוחמד! כן. מוחמד! כן. מוחמד! דבר אל מוחמד! איפה מוחמד? מוחמד לא בא היום. ברוכים הבאים לגיהנום! מה גיהנום? אמרתם גן עדן. שקט! אתה לא עונה לי מתי אני מדבר פה, הבנת? כן. כן מה? כן לסיפור. דיר بالك علي يا زلمه يلا يا اخي دير بالك علينا ها دير بالك כדי שהפיגוע שתבצעו יהיה כמה שיותר אפקטיבי, אתם חייבים להבין שיש כמה סוגי אוכלוסייה בישראל. הרוסים הם הכי פחות שווים, אבל הם הרבה יותר עדיפים על הפועלים הזרים. הכי פחות נחשב זה המתנחלים. אין לכם מה להתבוצץ ליד המתנחלים, כי בחיים לא יפסיקו דודו טופז כדי לדווח על זה. כעת נעבור למוקדי יעד. איזה יעדים אתם מכירים? כן, יא ג'באר. אוטובוסים. יפה מאוד. מה עוד? בתי קפה. יפה מאוד, יא ג'באר. הלאה, מה עוד? אוטובוסים. אמרנו, מה עוד? בתי קפה. טוב, יפה. מה עוד? אוטובוסים. يا اخي انا صلي شو بالك؟ انا جبت لك دير بالك انا اوتوبوسي ها؟ دير بالك. אוטובוסים. יופי של לופט בניתם פה באקדמיה. כן, עובדים קשה. ג'באר הוא לא בדיוק התלמיד המצטיין. אני מניח שאם היינו בונים פה כיתה טיפולית, אז ג'באר היה משתלב בה יפה מאוד. אבל הוא דור המשך. האבא שלו היה שהיד, הבבא של האבא שלו היה שהיד, וגם הבבא של הבבא שלו היה שהיד. באקדמיה נוהגים גם לערוך סימולציות כדי לדמות מצבי אמת. אנחנו צריכים כרגע לעבור את ההבטחה. מה עושים? לצורך העניין, אני אהיה מאבטח. ג'באר, בוא אתה תנסה לעבור את ההבטחה. קדימה. תן לי להיכנס. אתה לא נכנס, לא מעניין אותי שום דבר, לך מפה. בבקשה, תן לי להיכנס. לא נכנס, קדימה, לך מפה. אבל יש לי חותמת. שום דבר, לך מפה. תקרא להרשקו. לא מכניס... סנדרה, מה שלומך? מה קורה מותק, אהלן? אני איתה. כנס. סנדרה. דרך נוספת לפוצץ מטען חבלה היא לחבר אותו לטלפון נייד. חיברנו לכם שיר קצר על מנת שיעזור לכם לזכור את המספר אליו אתם אמורים לחייג. וזה הולך ככה. 1-800-200-900 יא שהיד. כולם! 1-800-200-900 יא שהיד. מאוסטור ישו. אוטובוסים. אני לימדתי אתכם את כל מה שאני יודע. כעת אני משחרר אתכם ללילה אחרון עם המשפחות. תעשו לי טובה, אני מבקש בכל לשון של בקשה. אל תעלו על טרמפים, יש התראות חמות על כוונת השב"כ לחטוף שהידים. מותר לשאול למה אתה מצייר עם זאת שאני מדבר? מה זה קשור לנושא? איך זה קשור לנושא? היא בתולה.